היה לי 65 דקסטריטי, עכשיו יהיה לי 40 דקסטריטי, זה אומר שאני אעשה, לא יודע, 85 דמג' במקום 160? אז חצי? אנחנו כרגע 2-12. לא, אנחנו 2. 12 זה? ארבע קבוצות כאילו של 3. בדיוק. זה יכול להיות יותר קבוצות של 2 נגיד, או סולוים? כן, אנחנו כרגע במוד שהוא קאז'ואל, שזה אומר גם שחקנים, כאילו יכול להיות 12 שחקנים בודדים. יש את המוד שהוא לא קאז'ואל, אני לא זוכר איך קוראים לו. ואז זה קבוצות של 3. אתה עדיין יכול להיכנס לבד, אבל בעיקרון זה קבוצות של 3. אוקיי, טוב, אז כאילו אם אף אחד לא בדקה קרובה, אנחנו ניכנס לבד, אז אפשר להמשיך. נכון. הנה, כבר יש קבוצה של שתי, או שתי שחקנים. יש לי סמאש, Enchanted Piercing Smash. לי יש כזה. כן, זה רק דאגרס וזה לא עושה כלום. כאילו זה עושה דמג' אבל כולם יודעים לעשות מזה איכשהו הגנה על זה. אני מניח שהם מכירים את הדמות כזה, הם מצפים לזה או משהו. Hold and release. After releasing soft hold, Enchanted Piercing Smash. אוקיי. משהו מעניין? לא. יש פה משהו בחוץ. כן, תמיד יש משהו בחוץ. זה סקלטון. אוקיי, אתה רואה פה איזה פורטל יציאה? כן. לידינו, אבל הוא סגור. אנחנו לא יודעים מתי הוא יפתח, הוא יכול להיפתח מתישהו רנדומלית, או לא להיפתח בכלל. כן, זה הם יכולים לפגוע דרך קירות. אך, פגע בדרך קיר. אוקיי, זה הרגתי. הוא עומד גם. יש עוד אחד בהמשך המסדרון, מוריד. קח את הכחול. אתה כחול בחדרית. קח אבל אתה כחול. זה heavy ever. רסתי כבר ספוט או עושה? לא, אני זרקתי את זה. כאילו מצאתי אפור אחר. יש פה אולי מגפיים שאתה יכול ללבוש. יש פה סטאפ טוב יותר משלי. יש פה סטאפ שאולי יותר טוב משלך. הירוק. הוא מצטמצם, עוד דקה ו-50 הוא יצטמצם. יש לך זמן במינימום. יש פה משהו מוכח כזה. יש פה פיירומנסר סטף. יצור מעופף, הוא עושה בעיקרון 3 עיגולי קסם על הרצפה ואז אחרי כמה שניות יוצא מהם אש, אבל יחסית קל להרוג אותה. יש פה גם טטק הזה מתחתנו. כן, אל תיפול. בלסינג הילים. עשיתי לו אגרו. הוא לא יכול לתקוף, הוא עושה 3 עיגולי קסם על הרצפה. נפלתי? לא, נפלתי. אני חוזר פה לא למה? עשיתי אגרו לעוד איזה 17. יצורי. יש פה... רגע, אני נלחם. הטטק הזה עולים למעלה? לא, רק מסביבם הם עושים כזה סווייפ הטק. לא, היא מימיק!
אוקיי, זה קשה להרוג כאלה. תמשוך אותו אחורה. היי, תתרפא בהילינג. או שתרפא את שנינו. קיצור, את הטנטיקלס אפשר... היי, עוד פעם נפלתי. כן, פשוט תירה בו. אני אקח את הקופסה. יש פה סטף, סירינג סנד סטף, כחול. אני זורק לך גם עוד כפפות שאני לא יכול להשתמש בהן. אולי אתה כן. פורטל אחר שאף פעם לא השתמשתי בו. יש כאן ציוד שאני לא יכול לאסוף, תראה את ה... הוא לא יכול לזוז, הוא תקוע במקום. יש מולי מפלצת חזקה יותר. מולי. לא, אתה עלית על טראפ. לא, אם יש סימון ירוק אז הוא משהו שם. או סימון בצבע כלשהו. קח כזה, אולי זה טוב לך. אם הפורטל האדום פתוח, אפשר לנסות לראות מה זה. עוד לא ראיתי אותו. זה מה שנראה, כן. הם עוד לא מתו או משהו, אז... הם עדיין אמרו להיות חיים. איך מגיעים לפורטל הזה? אה, הוא פה, זה מפה למטה. איפה שאני? איפה שאני? יש פה דלת. אני בא. למה אתה חושב שזה מוביל לפורטל? אני רואה את זה במפה, לא מאוד. לא נראה לי. אח! זה לא אני. הוא יורד לך מהדלת. זה הפסל, זהו. זהו, אתה עומד בפייר. יש שם קשת או משהו שיורד לי. אח! זה שחקן אמיתי. זה שחקן אמיתי. מה, אתה רואה קבר שיורד לנו? כן, כן. אם אתה יכול לנסות? אני רואה אותו? לא, זה לא מגיע עד הבא. מה עושים? אני יכול לנסות אחר? כן. לא טוב לנו. אני מבין שם עם האשרות ויש לו. איך אתה פה הולך לקיר הזה? אני גם יכול, יש לי קשת. ולא, הפורטל הוא פה ואי אפשר, והוא סגור כרגע. ויש פה עוד קופסה. היי, יש פה כזה... מה נפור של? אני רואה מולי פורטל יציאה איפה שהשחקן היה. והוא הרג את המפלצת שמולי. לא משנה.
יכול שהוא יעשה קו? לא, אבל נקרא במיוחד. לא, לא. זה רושם קצת ימין למעלה אם הוא יוצא. כן, אולי יעשה לנו טריק, אתה פתח את הדלת שם בכל. אני אפתח. שים לב שהוא כנראה יהיה איפשהו פה. אני רואה אותו פה למטה. איפה? אוקיי. אני עושה... אה, זה לא הוא. סבבה, אל תגיד, אתה רואה אותו. ראיתי משהו זז בזה, אבל זה היה... אני לא רואה. אותו אני לא רואה. אני יורד ל... אני עוד שנייה ארד על הסקלטון. שומעת כל זה. מישהו נלחם בצד ימין שלי. אני חושב, אתה בטוח? זה לא דרך פשוט? באים עליי, באים עליי, באים עליי. אוקיי. אתה אינביזיבל? אתה לא אינביזיבל. אני אינביזיבל. פגעתי בו טוב. אחד מת. אני בא. פגעתי בו טוב. מת. בוא, תקח אתה את הקוסם, אני אקח את הגנב. אוקיי, make sense, make sense. אוו, שיט, יש לו הרבה ציוד. זה של לינקלו? לא שזה איזשהו ציוד מדהים, כן? אבל ציוד, nevertheless. אני יכול להתמחר. אני יכול להתענה. לא היה לו מלא ציוד מדהים, היה לו פשוט כמה דברים כחולים שהיו טובים. דווקא לא רע, אני אקח את זה. כסף, פולשנלס. יש לו רזרקשן סטון. זה נראה שהם גם התחילו מכלום. כן. בסדר, חזרתי ל-74 דקסטריטי. סטה שלי מלא. שלי לא. פולשן שלו. בעצם אנחנו כבר עושים מה שאנחנו עושים עכשיו עד שזה נגמר? כן. פה תיבה גדולה. תראה מה זה, זה פאזל רום כזה, הגזרים משתלים. כן, הם לקחו אבל אותו. זה רק בגלל שאתה רוג או ש... לא, אני חושב ש... א', אני לא רץ. כרגע אני רק הולך. זה המהירות הרגילה שלי. אבל יש איכשהו לעשות דש, אני לא יודע איך. אוקיי, יש שתי סקייפ פורטלים, אנחנו רוצים לצאת. אני רואה את שניהם. אוי, יש פה רובוס, רובוס גדול כזה. מה יש? אתה דף רייפ הזה, אני לא יודע מה זה דבר הזה. אוקיי. אני ממש מולי, זה לא ראה אותי משם. אני לא יכול לעלות, אני יכול לעלות. אז זה לכם בו, הוא פה ליד הפורטל לאדם. אבל הוא סגור, הוא מאחורי ברזל, לא יודע איך מגיעים אליו בינתיים. יש פה פורטל שנפתח קטן כחול? כן, כן, יש כאן, אמרתי, יש כאן כמה כבר. לא לקחנו אותה. כן, זה אח. תצא אתה פה, אני אצא מהעליון. אוקיי, יש פה... זה... כן, אני לוקח אותה. לא משהו מעניין. אתה שומע סקלטון, אני מקווה שלא הולכים להרביץ לי. הוא בינתיים לא מתקרב אליך. בדיוק נגמר לי השיט. בסדר, הוא בא אליי, הוא לא בא אליך. אני בינתיים יוצא לך. אמרתי לך ששמעתי את הרצים אליי. כן. זה לא נראה שהם ידעו שאני שם מעבר לפינה, אבל הוא כן נכנס קושס לי, יכול להיות שהוא שמע משהו. הוא בטוח שמע משהו, והוא עשה אינביזיבל לפני שהוא...